ערב פסח, במרכז אל הסדר נזכיר את עשרת הדיברות, ונזכיר את שיטת רבי יהודה, דברי רבי יהודה, שהיה מונה את המכות לפי הסדר דצח, הדש באחה, וכמובן השאלה היא, מה טבעם של הראשי תיבות האלה, סתם בשביל זיכרון, ואם יש זיכרון, למה צריך להזכיר אותם, וכל ילד יודע להגיד, דם צפרדע כינים הרוב, דבר שכין, ברד הרבה, וכולי. מה המשמעות של זה, ואנחנו יודעים, כבר יש מן הקדמונים ששמו לזה לב, ובוודאי דברים שנכתבו בשנים האחרונות, שבאמת רבי יהודה חילק את המכות מתוך חלוקה שהיא גם חלוקה ספרותית וגם חלוקה תוכנית. כלומר, שכל סדרה של שלוש מכות, כל סדרה של שלוש מכות, היא סדרה שיש לה מאפיינים מסוימים, יש לה תוכן מסוים, מטרה מסוימת. ורואים את זה ספרותית היטב. למשל, בכל מכה ראשונה בסדרה, שזה ראשונה, רביעית ושביעית, לכל פרעה, הנה יוצא המים על היאור. בכל מכה שנייה, בועל פרעה, הכוונה לביתו. ובכל מכה שלישית, אין התראה בכלל. כן? מאפיין ברור, רואים שישנה סדרה, אין התראה, אלא פשוט יש מכה. שלוש מכות ראשונות, היכה אהרון, היה שותף, הוא היכה לגמרי לבד. סדרה הבאה, שתי המכות הבאות לפחות, הרובד עבר, השם עשה באופן ישיר, בלי משה רבנו. שלוש המכות האחרונות, ברד הרבה וחושך, משה רבנו היכה במתאו. זאת ברור שיש כאן סדרות, יש כאן מאפיינים מובהקים. אם כך, מה הסיבה, למה זה עובד כך? אז צריך להקשיב למה שמשה רבנו אומר לפרעו בפתיחה של כל אחת מהסדרות. אמרנו שלוש סדרות, דצח, דם צפרדע כינים, הדש, הרוב דבר שכין, וסדרה שלישית, באחיו, בלי בכורות, שהיא עומדת בפני עצמה, אבל בית א' ח' ברד הרבה וחושך. בסדרה הראשונה אנחנו שומעים שהמטרה היא להודיע את מציאות השם. כי אני השם, למען ידע כי אני השם. בסדרה השנייה כתוב, בתחילת המכה, בתחילת הרוב, כי אני השם בקרב הארץ. בסדרה השלישית כתוב, בעבור תדע כי אין כמוני בכל הארץ, בברד. זאת הבחנה אחת שהיא חשובה. בסדרה הראשונה, המטרה הייתה להודיע שיש השם, יש מציאות אלוקית בעולם. לא רק שפים, לא רק, יש השם. בסדרה השנייה, בקרב הארץ, עניין בקרב הארץ זה השגחה. שהשם משגיח בארץ. משגיח פירושו של דבר שהוא לא רק פועל דרך הטבע, אלא שכמו שאדם יכול להגיד את זה אני רוצה וזה אני לא רוצה, גם השם פועל בעולם והוא בדין יכול להגיד את זה אני רוצה וזה אני לא רוצה. כי אין כמוני בכל הארץ, זה הסדרה השלישית, עוצם גדולתו וכוחו, הרבה, כן, ברד, כן, המכות שיש בהם שינוי, ברד, במיוחד ברד, כאילו מאוד בולט, חושך, סדרי בראשית, כן, משהו כאילו גדול משתנה, הכוח, היכולת הגדולה של הקדוש ברוך הוא. וזה בא לידי ביטוי גם באופן שבו המכות נעשות, נסביר, זה מבהיר באופן עיקרי. שלוש המכות הראשונות אהרון עושה, במטה שלו. למה? אהרון הוא לא נביא, אהרון הוא כהן. ושלוש המכות הראשונות, החרטומים, גם מגיבים. הם גם מצליחים לעשות דם. ועשו כן החרטומים בלטיהם, ואחר כך בצפרדע, גם החרטומים עושים. כלומר, יש כאן מין איזה תחרות בין כוחות שונים, מגיקונים שונים, זה יכול לעשות ככה וזה יכול לעשות ככה. ואהרון מנצח, כן? זאת אומרת, יש לנו כוח, אבל זה עדיין כאילו קצת ברמה שלהם. כאילו, לרדת להם, להסביר, יש כוח כזה. לכם יש אלוקים, לנו יש אלוקות יותר חזקה. כן, לכם יש אמונות, שלנו זה מנצח, כן? ויעשו כאן החרטומים בלטיהם, בכינים כתוב, שלישית, להוציא את הכינים ולא יכולו. אצבע אלוקים, אם אומרים, בסוף השלישית. זאת אומרת, הם מכירים בכך שיש כאן משהו שכוח שיותר גדול מהכוח שלהם. אבל זה עדיין לא כל הגובה וכל העומק של המשמעות של השם אחד. מה קורה בערוב ובדבר? יש אמירה מפורשת של התורה, השם יפלה בין מקנה מצרים ובין מקנה ישראל. שם יהיה ושם לא יהיה. מה פירושו של דבר? ישנה השגחה פרטית. זה לא רק כוח, אלא שהשם עושה לרשעים ולא עושה לצדיקים, הוא מבחין. וזה בכלל לא קיים במאגיה, בכלל לא קיים בכישוף. הכישוף הוא הפעלה של איזה כוח. אפילו אם הוא קיים באיזשהו מובן, הוא פשוט עובד. זה קורה. אבל הקדוש ברוך הוא, והכוחות שאנחנו מפעילים, הם לא כוחות של כישוף, אלא השם פועל ברצונו ומשנה את הבריאה, והוא עושה לזה כן ולזה לא. וזה כל עניין ההשגחה הפרטית. כלומר, שהפעולה של השם היא פעולה בצדק, היא במשפט.
זו סדרת המכות השנייה, מיוחד הרוב ותפר. סדרת המכות השלישית מחדשת עוד דבר. מי עושה אותה? משה רבנו עושה אותה. בשנייה רק השם עשה. למה? כי להראות את השגחת השם. בשלישית, משה עושה אותה בשליחות של השם. למה? להראות שהשם פועל בעולם דרך נביאיו. כלומר, אפשר שהשם יפעל לבד. אבל בעצם, השלמות של האמונה היא גם להאמין שיש בעולם צדיקים, יש נביאים, יש אנשי אלוקים, והם מביאים את דבר השם לעולם, ופועלים על פי רצונו, וגם מודיעים אותו. כלומר, שהאמונה והקשר אל השם עובר גם דרך שליחים. וזאת הסדרה השלישית, ולכן ברד, בהרבה וחושך, באות מידי משה, ומתוך כך גם נודע גודל גדולתו של הקדוש ברוך הוא, כמו שאמרנו קודם. אם כך, יש כאן מסע של חינוך לאמונה, אפשר לומר. כל סדרה היא שלב. ולא מתחילים את השיעור בשיעור האחרון, או בשיעור ג', כן? אלא השיעור הראשון הוא שיעור למתחילים. חשבים, חרטומים, כוחות. השיעור השני הוא כבר שיעור למתקדמים. השגחה, צדק, משפט, השגחה פרטית. השיעור השלישי הוא כבר שיעור שמביא אותנו אל תפיסה שלמה יותר של האמונה. כמו שהיא באה לידי ביטוי ביציאת מצרים ובקריאת ים סוף, שם אנחנו קוראים, ויראו העם את השם, ויאמינו בהשם ובמשה עבדו. כלומר שהאמונה השלמה היא גם אמונה בהשם שפועל בעולם, בשלמות האלוקית, אבל גם אמונה בשליחו, גם אמונה בנביא. גם במעמד הר סיני אנחנו שומעים אותו דבר. בעבור ישמע העם בדברי עמך, וגם בך יאמינו לעולם. פסח הוא חג של הולדת האמונה בשלמותה, ויציאת מצרים היא מסע האמונה, מסע החינוך על האמונה, וכאז כן אתה, אנחנו נמצאים בתוך המסע הזה, וכמו שבתחילת הדרך היו שלבים שונים, אנחנו יודעים שגם לאורך ההיסטוריה יש שלבים שונים של התפתחות והתבשלות האמונה, ואף פעם לא נכון להגיד, טוב, אני כבר מאמין, אז השלב הזה אז כבר הזה קיים, לא צריך לעשות שום יותר שום דבר, כי האמונה הולכת ומתפתחת, הולכת ומתבגרת, הולכת ומתבשלת, גם אצל האדם הפרטי, וגם בהיסטוריה, גם אצל התרבות, וגם באדם הכללי. ומבחינה זאת, כל שנה שבה מופיע פסח, ושוב אנחנו חוזרים ליסודות של האמונה, אנחנו עומדים גם בפני האפשרות לעבור עוד שלב, לבנות בניין עוד יותר שלם, ועוד יותר עמוק, בבניין האמונה, שהוא מפותח יותר, שהוא עדין יותר, שהוא עמוק יותר מהבניין הקודם. בעזרת השם, אני מברך שהחג הזה, זמן הפסח, גילוי האמונה ומסע האמונה יהיה בשבילנו עוד הזדמנות להעמקה וגם להפנמה של אור האמונה שירד לעולם בזמן הזה, בזמן חירותנו, זמן הפסח, חג שמח וכשר לכולם, לחיילים, לבוגרים, לכל תלמידי הישיבה וידידיה.